השם, אני מבקשת ממך שזה יהיה האחרון. מחליפה למדי ב' וחוזרת אליכם. הוחלף. טוב, סיימנו לאכול ולקינוח אני אוכלת גומי וחמג'ולים. טוב, בגלל שסיימתי לאכול אבל עדיין טיפה רעבה, אני אוכלת במפר. טוב, הפעם העמדתי אתכם על הארון של סבתא שלי. בואו נתחיל בהול. זה הול גם מסקרה וגם מליאור עתיקה. מחר כנראה שיהיה הול עוד יותר קטן. כאילו הול יותר קטן בכללי, כי היום קניתי מלא ואנחנו מנסים לחסוך. נעשה את זה מהר כדי שהטלפון לא ייפול. למרות שגם שמתי קריות מתחת כדי שתהיה נחיתה רכה אם הוא ייפול. 3 קריות. תודה. טוב, נחתי אתכם יותר למטה. זו שקית. כפי שאתם רואים, זו שקית גדולה וכבדה. אני פשוט אתחיל, ומה שיהיה כמעט נפל, ומה שיהיה מליאור עתיקה, אני אגיד שהוא מליאור עתיקה. כי יש פחות מוצרים מסקרה. הדבר הראשון זה הספרי הזה, של סקרה, ששמעתי עליו מיליון המלצות טובות. זה ספרי מקבע לשיער, לתסרוקות וכאלה. בקיצור, ספרי מקבע. מסכת פנים עם מליאור עתיקה והיא מאושרת בלבנדר. יעני הפרח. תתעלמו מזה שעכשיו שרפתם איזה 1,000 מקומות. פשוט אני מנסה שהמקום שאני מעמידה אתכם לא יהיה שומני מדי ואז הטלפון ייפול. טוב, עכשיו נשאר באזור הזה כמה איזשהו יותר זמן. בקיצור, משחק כזו. גומיות סקרנצ'י שחורות. לא יודעת למה זה בחבילה של 2, אמרתי בסדר, 5 שקלים, מה אכפת לי. תמיד בלוקים רגילים שאני עושה, נגיד, אני אוהבת לפעמים לעשות לוקים של חולצה שחורה, טייץ שחור. ואני עם קוקו מתוח אני עושה עם גולגול. לא בא לי עכשיו לשים איזה גומיית סקרנצ'י לא קשורה. ותמיד אין לי שחורה. או לבנה. אז עד שמצאתי, לקחתי. היא מסקרה. העברתי אתכם מיקום. אני חייבת לעשות מהר. ג'ל בשפורפרת של סקרה לשיער. קרם לשיער. אני בדרך כלל משתמשת בשל קרמה. אבל היה חסר במלא, אז אמרתי ננסה אותו. ג'ל גבות של גבריני ששמעתי עליו בערך מיליון המלצות. מוס לשיער כשלי בטיפות האחרונות. ואמרתי שאני חייבת לקנות כבר. אז מוס. מי שלא יודע, נועה סול עשתה קולקציה עם סקרה. כן, כן, גם אני הופתעתי. לפי דעתי יש לה מסקרה, ספרי מקבע, אייליינר, טינט וגלוס. אז קניתי את הגלוס הזה. מסקרה סקאי היי בורדו של מייבילין. אייליינר כחול של סקרה. עיפרון שפתיים של מייבילין. גוון 06. תלכו לשפתיים הזו בגוון 03.